במהלך החיים, אמא תביא לי 206 מטריות שונות. זה בגלל שאני קצת מאבדת. אמא תספר לי 8,600 סיפורים. בכל פעם, משהו שונה. היא תתלה 580 ציורים שונים שלי, ותמיד תגיד, וואו, גם אם לא יצא משהו. היא תשים לי 2010 גומיות בשיער. בכל בוקר תשרוק את השנה. אבל דבר אחד, אמא לא תשנה לעולם. היא תכין לי 5,300 סנדוויצ'ים. תמיד באותו הטעם. הטעם שאני הכי אוהבת. הטעם של עמק. עמק יש רק אחת.